אנחנו מזמינים בעזרת השם את הרב שמעון זרביב, ראש הישיבה התיכונית, ראשית חוכמה ורב קהילת כל יעקב, לשאת דברים. ברשות כבוד הרב היקר, הרב אמר נחשון שהייתה באמת יישר כוח על כל פעולו למען הקהילה הקדושה, וייתן לו עוד שנים טובות ונעימות ושמחה ואהבה ואחווה, שלום ורעות בתוך קהילת קודש בעזרת השם אלעד, מתוך נחת. הרב אברהם לוי שליטה, הכוח המפעיל לא רק באותה תקופה אבל בעצם לגבש ולחזק את עם ישראל סביב שלושת המשפחות היקרות שהרימו אותנו והביאו אותנו אל על קרוב לקדוש ברוך הוא. ידידנו רבי רחמים גולקירוב, רב בישיבה מסור, שדאג הרבה גם לשדרג את כל הישיבה במהלך היום. זה לא קל, זה יום לימודים רגיל מצד אחד, מצד שני להוציא ולהכניס וללכת איתם בדרך בלי מיניבוסים ובלי הסעות. אני לא יודע איך משה רבנו יסתדר 600,000 להוציא במדבר אחריי. איפה האוכל? איפה השתייה? לאן אוכלים? יש כיבוד? אין כיבוד. להוציא היום מחנך שיוצא עם כיתה, צריך לעמוד דום לידו ולהגיד לו יישר כוח עם כל העניינים של הילדים. אז קצת סבלנות. אז בעזרת השם היום הגדול הזה, האורחים היקרים, המעשים, דודי שביט וחבריו היקרים באמת שבאמת עשו ימים ולילות, לילות כימים, כדי שבעצם היום הזה שאנחנו בעיצומו יעלה לפני השם יתברך. קייטרינג היקר שהזכירו, רוזמרין, יאכלו ענבים ויסבעו, מתוך נחת. ובאמת אני בטוח שדילגתי על אנשים שעושים ומעשים מאחורי הקלעים. תמיד יש באונייה לסיפון, כולם מסתכלים משקפיים ומשקפת, אבל יש סבלים למטה שמפעילים את כל המכונות כדי שהאונייה תשוט כמו שצריך. רב חידה כותב בסימן תצ"ד מביא את העוללות אפרים שיש מעלה גדולה למי שמכניס ספר תורה ביום חג השבועות. דרך אגב, תהיה הכנסת ספר תורה גם ביום חג השבועות לבית כנסת יביע עומר ושמעון בן שטח. מעלה גדולה. אז הרבה אנשים עושים הכנסות ספר תורה סמוך ונראה לחג השבועות כדי לקיים את דברי העוללות אפרים, שאדם שמכניס ספר תורה בחג השבועות הרי זה מביא ביקורים בזמנו. ואני חושב שדברי העוללות אפרים אולי גם מתכוונים ליום הזה, שאדם מתעסק בתורה, ובפרט בתוך 3 ימי ההגבלה שנכנסנו אתמול בלילה. כי הרי 3 ימי ההגבלה אנחנו לא אומרים תחנות, אבל כתוב בהלכה י"ב. אז יום ראש חודש אני מבין, 3 ימי ההגבלה מהיום לא אומרים תחנות, אני מבין. חג השבועות אנחנו מבינים, עוד ימי התשלומים עד י"ב אנחנו מבינים. אז למה אתמול לא אמרנו תחנות? יום שכולו תורה, להיום. אלא זה נקרא יום המיוחס. יום המיוחס, ביום הזה באנו להר סיני למרגלות ההר, ואמר לנו הקדוש ברוך הוא, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ההגדרה, הציווי, שאנחנו עם סגולה, עם מיוחד. אחד אמר שמחפש גם הרבה סגולות, אבל הסגולה הנפלאה הזאת של התורה, אותה חמדה גנוזה תתקעת דורות שעומד אצל הקדוש ברוך הוא, אותה חמדה, אותה כוח שעשועים שהקדוש ברוך הוא משתעשע בתורה, הוריד אותה מרום המעלות בעולמות העליונים, מעולם האצילות למעלה עד לכאן לעולם העשייה כאן פה בתוך האדם, ילוד אישה. אז בוודאי שמעתם כבר, בוודאי דרשות ושיעורים על אותה גמרא נפלאה שמזכירים תמיד בחג השבועות, בשבת פ"ח. מה רצו המלאכים? וכי הם לא ידעו את התשובה של משה רבנו, כשאומר להם משה רבנו, למצרים ילדתם, לפרעה נשתעבדתם, כלומר בהם יש בכם.
המלאכים יודעים. אז מה הם שואלים? אלא תנה הודך על השמיים. תשאיר לנו את ההוד שבהוד, תשאיר לנו את רבי שמעון בר יוחאי למעלה, שלא ירד פה למטה. כך אומר המהר"ל, את ההוד שבהוד, את החלק הסודי, תשאיר אותו למעלה. הריף מתרץ בתירוץ נפלא, כל התורה שלנו בוודאי, כל החלקים. אבל יש לנו שאלה של דין של בר מצווה, טוענים המלאכים. איך אתה נותן את התורה והמלאכים קרובים יותר לקדוש ברוך הוא מהעולם הזה? יש לנו דין דבר מצווה. חזק וברוך, זו שאלה. תשובה, אין דין בר מצווה כשאבא מוריש לבנו. אבא רוצה לתת את הדירה לבן שלו, אין דין של בר מצווה. ולכן חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. נקראנו ונקראים אנו בנים למקום. כשאדם הוא בן של השם יתברך, בן של התורה הקדושה, אז המעלה הזאת היא שאנחנו ניגשים ליום הקדוש הזה, ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, ביום חתונתו זה מעמד הר סיני. אז איך אתה גומל חסד לעצמך, גומל נפשו איש חסד? שאדם רץ לבית הכנסת, רץ לבית המדרש, אשריכם ואשרי חלקכם. שאדם לוקח יום חופש ורץ לבית המדרש, אז הוא מגלה את הגילוי חיבה והאהבה שלו לקדוש ברוך הוא. אדם צריך לדעת שזה צריך להתחיל בתורה של חסד, ולכן אחד הטעמים למאכלי חלב ודבש, דבש וחלב תחת לשונך, זה תורה, וזה תורה של חסד, זה לבן, זה מתוק, וזה מתוק בריא. יש ירושלמי במסכת תענית, כמדומני דף ז', שיונתן, שהעם פדה את יונתן ואת נערו כאשר הוא טעה מהיערת דבש, אור הוא עיניו. אומר הירושלמי מכאן שהמתוק טוב ללימוד התורה. אבל בזהירות, היום המתוקים זה קצת אנשים מפחדים, אבל יש מתיקות התורה, זה נקרא מתיקות התורה. למה? כי גם המתוק בא מהחסדים. ולכן המתיקות הזאת, כשאדם לומד תורה, אז הוא נדבק בה. למה? כתוב כי הדבש יש לו כוח גם בהלכה, הוא מהפך את כל מה שהוא שם בתוכו, הופך אותו לדבש. לכן אם פגע בך מנוול זה, מראה קידושין למד, סוכה נ"ב מביאה, מושכהו לבית המדרש. למה? התורה שלנו זה דבש. אתה תכניס אותו לבית המדרש, אתה תהפוך אותו ליצר הטוב, בגדר בליבי חלל בקרבי. הפך אותו ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אבל אדם צריך לדעת שצריך להיות תורת חסד. אל תדרוך על השני כשאתה לומד תורה. כשאתה לומד תורה ואתה עושה חסד, אל תדביק את השני לכיוון הלא נכון. אדם הוא גומל חסד, שמעתי ביאור נפלא, גומל חסד, תגמול אותו מהחסד. הבן אדם הזה עכשיו זקוק, אל תשאיר אותו זקוק, תגמול אותו מהזקוק, שהוא יזכה בגדר כי אמוך אחיך ומת ידו עמך, חזקת בו שלא ייפול. גדולים מעשה רבי חייא, אני קרבתי לתורה שלא תשתכח מעם ישראל. זה לא חוכמה אחרי שזה נופל ואתה בא, זה חזק וברוך, אבל אל תיתן לו ליפול. אחד פעם היה משגיח, אחד המשגיחים בישיבת פונוביץ', הרב שך זכר צדיק וקדוש לברכה, נדלק עליו, לא אמר שמות, ומינה אותו למשגיח רוחני. הוא היה רם והעלה אותו קומה מבחינת משגיח, אז הוא הלך בצורה, הם הולכים עם מעיל ארוך, שמעתי, מבחינת המשגיח הולך עם מעיל ארוך, בסדר. אז זה מעמד מאוד מחייב, זו זכות גדולה, זו דמות חינוכית, מיוחדת. והנה הרב הזה הגיע הביתה אחרי שבוע-שבועיים, אומר לאשתו, תשמעי, זה לא נעים שיוריד את הזבל. תלמידים יראו אותו ככה, עד עכשיו הוא היה ככה מלמד רגיל. עכשיו הוא כבר אדם מכובד, אז זה לא כבוד התורה. לא כבוד התורה. טוב, האישה אמרה לא כבוד התורה, כבוד התורה עושים הכל. אז האישה התחילה להוריד, בכל מיני מלאכות הוא לא עושה. עד שיום אחד זה ממש הציק לה הסיפור הזה.
והגיע ישירות לרב שך עליו השלום. אמר לרב שך, עוד 3 ימים הכל יסתדר. איך יסתדר? אני מאמינה. טוב. והנה בוקר אחד הרב קורא למשגיח, אומר לו, תשמע רגע, אני חייב ממך חסד. יש איזו משפחה, צריכה עזרה, צריך רק לקחת את הילדים שם לבית הספר, לקחת אותם, הם ממש נתקעו היום כך וכך, ויש שם איזה 2 פחים שעומדים בכניסה, תעשה לי חסד, זה חסד אמיתי, אמיתי, אמיתי. אמר לו הרב, אין בעיה, תן לי את הכתובת. רחוב שלמה המלך 32/7. תחזור על הרחוב? שלמה המלך 32/7. אומר לו הרב, בטוח בכתובת? אומר לו כן. אומר לו הרב, לא, זה טעות. אומר לו, זה לא טעות. אומר לו, זה אני. אומר לו, אני הבנתי. ואומר לנפשו, איש חסד. כשאדם עושה חסד, תעשה קודם כל בני ביתך. כשאדם נדבק בתורה, הוא זוכה לשיר את שירת התורה. ולכן זכינו ליום הקדוש הזה, יום הדעצרת, יום שאנחנו שמחים. אומר רבנו האר"י הקדוש, הרש"ש שהביא את העניין הזה, זה יום הדין ביחס לכמה תורה תלמד, כמה תורה תלמד באותה שנה. ולכן כמה ברכות, והזוהר הקדוש אומר שבשעה שאדם חוזר מביתו לבית הכנסת ללימוד של תיקון ליל שבועות, הקדוש ברוך הוא בעצמו, בכבודו בעצמו, מברך אותו. רבי שמעון בר יוחאי מברך אותו אישית ב70 ברכות. הוא אומר, זה הבני שבא לרשת ירושת עולמים. מי רואה כזאת מתנה? מוריי ורבותיי, אז יבוא אדם ויגיד, אני עייף, חזק וברוך. לא יודע, מי שהרבנים פה עורכים חופות, אני לא ראיתי שום חתן שנרדם ביום החופה. הרי את מקודשת לי? תראו אותו מפהק? אין דבר כזה. היום אמרו לי הרב, הייתי שבוע בבר מצווה של תלמיד, אמרו לי הרב, לא באת לטברנה. אמרתי לו, מה זה טברנה? טברנה? טבר למגלה, אני יודע מה? אמרו לי, תסביר לי מה זה. חבל שהוא לא אמר לי, כי באמת היה לי קשה מאוד לקפוץ. היה קל לי יותר להגיע יותר מאוחר, ב12. אבל אמרתי, אני חייב, זה היה בחצר המלכה שם, בקנות. למה לא נשארת לטברנה? רציתי לעשות טברנה. מי זה הטברנה הזה? זה דבר נחמד. עכשיו יש איזה סטייל, גם אצל אחים שלנו שעדיין לא יודעים מה זה תורה, עושים חתונה דור הבוקר. עם ארוחת בוקר. אני לא צוחק. זה טרנד, זהו, זה המילה, טרנד. זהו, זה טרנד. אז אמרתי, אז מה זה הטברנה הזה? הוא אומר לי, הרב, גומרים את האירוע, המוזמנים הכלליים הולכים הביתה, ואז נשארים כל הג'מעה. מפה עושים שום ג'עלה. תקרא לזה טיש. יושבים עם הזמרים, הגיעו זמרים טובים שם, שמעתי, דברים טובים, ושירי נשמה 2 בלילה. עד איזה? אז ברוך השם, לא ראיתי את החתן נרדם. אבל האדם בא ללימוד התורה, אומר, אם לא עצם עין בלילה הזאת הקדושה, ועסק במלעיל לא הייתה מתורה לנביאים לכתובים, ואחר כך למצוות, ואחר כך בסתרי תורה. השלים שנתו. פיתוח לא ישיר, לא מנורה, לא כלל, לא סיני, לא איזה עוד שמות יש. EIG, עוד איזה. פיתוח מקיף עם תוספות. כמה תורה, כמה נעימות הקדוש ברוך הוא נותן לנו. לכן אתה צריך לדבוק בתורה. היה חתן אחד שהתחתן, עוד איש שמה, ברוך השם, חזר, אשתו מחכה. איפה היית? איפה היית? אומר לה, החתן אצל אשתי הראשונה. נבהלה? כמעט עמדה. תסביר. אומר, זה אשתי הראשונה. הוא בא עם הגמרא, עם ההלכה, עם זה. הוא אומר, כל יום אני חצי שעה אצל אשתי הראשונה, אחר כך אני בא. ככה? זה בסדר. זו החתונה. ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. וכשאדם בא, אז הוא קורא את הכתובה. בעזרת השם,
הוא ייתן שם טוב ושארית לאלו דברי התנאים שיתנו בין שני הצדדים, דהיינו מצד האחד קדוש ברוך הוא פמליה דילה, ומצד שני מצד כנסת ישראל קלה קרועה בנימה, ערב קבלן מצד החתן כל צבא השמיים, ערב קבלן מצד הכלה תינוקות של בית רבן וצדיקי הדור. זה התפקיד שלנו אחי ורעי. ולכן היום הקדוש הזה שלוקחים עכשיו מטעמים וטעימות ונעימות, לדעת מה זה כוחה של תורה, מה זה מתיקות של תורה. אבל כל אחד להכניס קודם כל, לפני הכל, אדון הכל, את היראת שמיים הטהורה. כשאדם מכניס תורה לתוכו הוא צריך להיות כלי קיבול. לכן אנחנו בעיצומם כבר בשלהי הספירה, אחרי 50 יום בעזרת השם, 49 יום נכנסים לשער הנון. ואדם שזוכה ללכת למקווה לפני עלות השחר, אומר רבנו הארי, לוקח את השכינה לבית הטבילה, הוא מקבל את שער הנון בתפילת מוסף בכתר יתנו לך, קיבל כתרה של תורה. ואני אתן לכם רמז, שמעתי את מורי ורבי כמה פעמים, הרבה פעמים אדם אחרי שבועות מסובב. מסובב. למה אתה מסטול כזה? אומר לו הרב, אתה יודע מה זה? לילה שלם לא ישנתי. בצוק איתן, אני סיפרתי את זה, רק אני לא יודע לאיזה וריאציה בציבור שמע אותי. מעשה נורא ששמענו עכשיו. בצוק איתן, פלוגת גולני עבדה 48 שעות רצוף בתוך המלחמה, אבל מה לעשות, הגוף צריך את שלו. ארגנו להם וילה בתוך עזה לנוח בתוך הקרב. זה היה 12 בלילה, אז סגרו שהפלוגה השנייה שעומדת מקטרת את הבית למעלה תשגיח על הווילה, הם יחליפו 5-6 כוחות, זוהי פלוגה חדשה שנכנסה לשטח רק עכשיו, הם ישגיחו עליהם, 5-6 שעות ינוחו, 4 שעות מותר להם, שימו לב לפרטים, מותר להם לרדת לווילה חוץ מכבודכם לעשות שירותים, אלה ששומרים למעלה. בקיצור, הם מגיעים, פורקים את הציוד. אחד אומר, חבר'ה, ערבית. מה ערבית? כבר 48 שעות לא התפללו. אנוס. יש תלמיד שלי לשעבר מראשון לציון, אומר לי, הרב, קשר אליי מהשטח כינוס, הוא אומר לי, לא פספסתי תפילין יום אחד, היינו בפנים, היינו בסג'איה, הוא אומר למה הוא הצליח להכניס בפאוץ' רק לתפילין. הוא אומר, תתלית לא הצלחתי לדחוף. הוא אומר, ונתתי לחברים. זה חבר שזה שהיה שבת אצלנו. הוא בא לילד השבת, אז הוא בא עד למעלה. הוא בא מרחוב התור עד שמעון בן שטח, לשיעור. מדהים. ואז, אחד אמר ערבית, אז צריך לעשות אולי פעמיים תשלומים, רק אז תפילה סמוכה. בקיצור, 9. אין מניין. מלחמה, מה מניין? עזוב. אחד התעקש, הוא אומר, לא, מניין. אם כבר אז כבר. גולנצ'יק. הוא קורא לו שמה, היה קיבוצניק אחד, היו 2, הוא אומר, הוא בדיוק ירד, תקשיבו טוב רבותיי. הוא ירד לשירותים. חוץ מכבוד המקום, ירד לשירותים. אמרו לו, תשמע, אתה יכול להשלים לנו מניין? הוא אומר לו, מה זה? לא מכיר. תעשה כמה רב ואיתן הרבה מה. אמר להם, אין בעיה, אני בא. בקטנה, אני רק חוזר. בקטנה, אני יודע מה זה קטנים? לא יודע, טוב. בקטנה. איי איי איי, לשם ייחוד השם צבאות עמנו, מסתבר מהקוף סלע. לא, איפה הוא? יאללה, כמה זמן? 2 דקות, 3 דקות. הלכו לכיוון השירותים 2. הם שומעים וזה לא ניאגרה. הם לא חשבו פעמיים, בום! העיפו את הדלת מהמקום, אין שירותים. רואים את החייל שלנו נשאב למטה לתוך מנהרה. 2 מחבלים חטפו אותו למטה והוא נהיה בכיתה. עכשיו אין מקום להכניס שם נשק, הוא פשוט נשאב. אחד החיילים הצליח באיזושהי דרך להשחיל כדור למחבל. הוציאו אותו חי ושלם. הוא יכל לרדת לשירותים ואף אחד לא היה שם עליו, כי הוא לא צריך להשלים עניין. זה נאמבר 1.
תחשבו ברמינן היה נכתב, זה אחד, אבל מה עם כל 9 שהולכים לישון אחר כך, ואין שום משגיח עליהם? השם ירחם. כוח של מצווה שאדם בכלל מתכנן לעשות מצווה. עצם הקבלה, עצם הרצון, רצון אותיות, צינור. אתה פותח רצון, אתה פותח צינור אצל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. רצוננו לעשות רצונך, אמר רבי אלכסנדרי בברכות י"ז עמוד ראשון. אבל יצר רב, שעור שבעיסה מעכב. אתה שואל ילד מה קרה? אמר לי, הרב זה מותג. למה? הוא ראה שלט חוצות מפה 50 מטר גובה. זה ניו בלנס. פעם מישהי ייסע בנתיבי איילון בלילה, ב-12-2 בלילה, יראו אותם כאלה קטנים, מדביקים את זה. זה חתיכת ניילון. קצת רטיבות ואתה מדביק אותו. מה אתה מתלהב? 50 גרם שמרים. זה כל המלחמה. אבל הוא מנפח. הוא מנפח. תראה המצב בטטה. המצב לא טוב. אין כלום. תראה איזה יופי. תראה כמה תורה יש. ריבונו של עולם תראה. כולם נקבצו בעולם. כמה צריך להגיד לו תודה. אמר לי הרב אלטמן היום, המורה לאנגלית בישיבה. הוא אומר לי, היום פרסמו ברדיו, לא שמעתי. הוא אמר כמה אברכים, כמה תלמידים. אמרו מספרים בין פורת יוסף, בין פורת הליין שיוסיף לעם ישראל. מי חלם לפני 70 שנה דבר כזה? מי חלם? כי מציון תצא תורה. תראו את התוספות בבבא כ"א. זה מביא יראת שמיים. גדול מעשר שני שמביא. אדם רואה איך הציבור אוכל, מזה מקבל יראת שמיים. אנחנו רואים את תלמידי החכמים שלנו. אומר הרב משני הלכות שאתה רואה תלמיד חכם, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. כי הוא דבוק בצור חי העולמים, אתה נדבק בו, אז אתה נדבק אוטומטי בקדוש ברוך הוא. זה דבקות. עומד הגמרא ביחד, השם אלוהיך אש אוכלה, אפשר להידבק והשם יתברך? אז הגמרא מביאה בכמה מקומות. כתובות ק"ד ועוד. זו המתנה שלנו. לכן, להגיד תודה להשם יתברך. שאדם הקדוש ברוך הוא זיכה אותך לפתוח דף בתורה הקדושה, אשר בחר בנו מכל העמים, כמו הזכיר הרב וישליצקי הבוקר, קודם כל אשר בחר בנו. תודה לקדוש ברוך הוא, אחר כך ונתן לנו. אבל יש אשר בחר בנו ונתן לנו, ברוך אתה השם. תקשיבו טוב, ברוך אתה השם. נתן התורה, לא, נותן התורה. לכן מרן לא לחינם בלשונו הזהב כתב בשולחן ערוך סימן מ"ז, היזהר מאוד בברכות התורה. ברכות התורה. למה? בזה אני מסיים. הגמרא בנדרים פ"א, למה על מה עבדה הארץ שלא ברכו בתורה תחילה? אז יש את הר"ן בשם רבנו יונה שלא החשיבו את התורה. פעם הרב ניסים מויאל, הצדיק המקובל מקריית גת, השם שלו רפואה שלמה, התחלתי לראות אותו לפני חודש. איזו ענווה, איזו גדלות. הוא היה תמיד אומר, מה זה שלא ברכו בתורה תחילה? באים לרב, לצדיק, הרב תברך. מה? פרנסה. הרב, ילדים. הרב, למה לא מבקשים תורה קודם כל? נכון שהכל מדי שנה חוץ מזה, תלוי בך. אבל הוא אומר שלא ברכו בתורה תחילה. אתה בא לצדיק, תבקש קודם כל תורה. נכון שזה תלוי בך, אבל תפתח את השער דרך הצינור של הצדיק, אתה נדבק. כשאדם פונה להשם יתברך, אבל יש התבטלות. למה? כשאדם מתבטל לצדיק, הוא יכול לצאת מהמצוקות. הרב יצחק הכהן, מי שמכיר אותו, רבה של שמואל הנביא, הוא היה מוהל סנדק של אחד הבנים שלנו. הדיין, כן. תלמיד חכם גדול, היה חברותא של הבבא אלעזר, זכר צדיק וקדוש לברכה. היה לו בחור שנדבק אליו. בחור מסורתי כזה, לאט לאט, אומר לו הרב, אני רוצה שתחתן אותי. אמר לו הרב, יש לך משימה לא קלה, כי יש לי תנאים. אמר לו הרב, מה התנאים? אומר 3 תנאים. תנאי ראשון שהיא הפרדה מוחלטת. עכשיו זה בחור מסורתי, זה סיפור, לא תגיד מוחלט. 2, שלא החתן ולא הכלה ילחצו יד לאנשים. שמירת נגיעה. אתה יודע, אתה אומר לבחור ככה? 3, אני בא לחופה, אתה שולח לי נהג בשעה 9:00 שאני מסיים בשכונת שמואל הנביא את השיעור לאולם. זה התנאי שלי, אני אוהב אותך, וזה התנאים שלי.
אמר לו הרב, אני אשאל את הכלה. הכלה כנראה הייתה אשת חיל. מה, הרב יבוא? לא אכפת לי. מקבלת. החתן היה מבסוט, היה מאושר, רץ. אמר לו הרב, סגור. הגיע היום המיועד, אומרים לרב, מחכה לך רכב, 9:01. הרב חשב שמה? שלח לו נהג מונית או נהג שליח. הוא רואה את החתן דיאגנה במיוחד, בכבודו בעצמו, עומד. חב אותו עליו. אומר לו, מה? אמר לו הרב, קיימתי את 3 התנאים. קיימתי את 3 התנאים. תנאי ראשון, עשינו הפרדה מלאה, זהו כבר, זה עובדה מוגמרת. באתי לקח אותך ב9:01, בסדר, עמדתי בתנאי השני. השלישי, ברחנו מהעולם. אז אני באתי, במקום שאנשים יחוצו לידיים, אני אגלה לך סוד, גם הכלה מאחורה באוטו. אז הכי טוב, עכשיו מה יקרה? אז איך אנחנו נעמוד בתנאי השלישי? כשהרב ייכנס איתנו, אנשים, אנחנו נדבק ברב לאט לאט, לא נעים, אנשים יחצו ליד הרב, לא יפה. ברוך השם, תראו מה זה שאדם יש לו התבטלות לגדולי ישראל. אז כל מקרה לגופו, איך עושים? להתייעץ, איך עושים בצורה נעימה. כשאדם נדבק בשכל של תורה, שכל של קדושה, שכל של אהבת השם, אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, זכה אותנו, בעזרת השם, בעוד דברים טובים כאלה, בעזרת השם, רעיונות יפים כאלה, ונחמדים כאלה. בוודאי שהזכות של 3 הנערים עומדת גבוה, גבוה, גבוה בשמיים. אי אפשר לשכוח את המעמד הזה, אי אפשר, אי אפשר. ואתה רואה, עוצמה האדירה הזאת, כל פעם אתה נזכר בעוד נקודה. אבל בוודאי ששם אצלם חג השבועות הוא גבוה מאוד מאוד בשמיים. שם הם רואים את כל האורות העליונים. יש צדיקים שהם שומעים את הקולות ואת הברקים. קולות וברקים הם שומעים. אנחנו עדיין צריכים לעבוד על עצמנו כדי לשמוע את הקולות וברקים. אולי זה בום, איזה קול דרך הרמקול. אבל הקולות וברקים האמיתיים זה בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. שהשם ייתן כוח וברכה בעזרת השם. רבי אורי היקר ורעייתו בעזרת השם, שבעזרת השם נשמת הקדושים הללו תפללו על עם ישראל. ואני רוצה להגיד לכם, אני הקטן, יש להם כוח. יש להם כוח גדול בשמיים. סתם ככה מנפטר לא מבקשים שום בקשות. בטח לא בשנה ראשונה. אבל אדם שזכה לעשות כזה קידוש השם כזה גדול, יש להם כוח גדול בעזרת השם. אז לחיי המשפחה העיקר, לחיי הרבנים שלנו העיקריים, שבעזרת השם תן להם עוד כהנה וכהנה להגדיל תורה ולהדירה, לחזק אותנו בעזרת השם בתורה ויראת שמיים, לכל המארגנים, כל המסייעים בעזרת השם, שנזכה בעזרת השם לשבת שלום, לחג שמח, קבלת התורה בשמחה. תודה רבה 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 לרב שמעון. באמת הכסף, תודה. רגע, מחילה. אני חייב להתוודות על משהו. שנה שעברה, זה לא פייר. שנה שעברה קיטרינג לא הגיע. ואני דיברתי והיה רק לחם. אז 40 דקות נתנו לי לשבת בשקט ולדבר בנחת. ואמרתי לכם כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פה השם. בן פורת עושה יישר כוח לציבור, שעם האוכל ועם הכל הייתם מצוינים.